את לא יודעת איזה יום היה לי, חבל על הזמן. שמעון שיגע אותי, הוציא ממני תמיץ. מה זה הדבר הזה? למה 1,000 שקל? מה זה הדבר הזה? למה את לא עונה לי? למה את לא עונה לי? אבל מוישלה, אני מסביר חבל על תציקלים, זה בסדר, הבנתי ואמרתי לך שבוע הבא. ביי. מוישלה, שיגע אותי. תראי איזה מדינה של מושחתים, תראי מה זה, תסתכלי, חולרות. אין לך מה להגיד על זה? למה את לא עונה? למה את לא עונה? איזה יום היה לי. אמא שלך בדיוק התקשרה, הזמינה אותנו למחר בערב. איזה סיוט, ההורים שלך עוד פעם. למה את לא עונה לי? למה את לא מתייחסת אליי אף פעם? זוכרת פעם איך היית מתייחסת אליי? Just a perfect day. טוב, תקשיבי, אני כבר לא יודע מה לעשות. זה לא מה שזה הפעם. אני החלטתי לעזוב. ביי. We hope you enjoy your stay. It's good to have you with us, even if it's just for the day. We hope you enjoy your stay. Outside the sun is shining, it seems like heaven ain't far away. It's good to have you with us, even if it's just for the day.